מידות ראייה, הקדמה, אל המידות. לפני שנכנסים בפירוט המידות, מתברר היחס הכללי למידות. איך מתקנים מידות? זיכוך המידות בדרך הדעת הוא קודם לזיכוכן בדרך הרגש. כי אם לא ידע מה טוב ומה רע, איך ירגיש לקנות את הטוב בטבע של קניין, ולהחיק את הרע שבנטייה הטבעית אחר ההרגל. צריך גם שכל, גם רגש. שניהם חשובים. זה כמו שתי רגליים. מי שרק פועל על פי השכל ולא מתרגש, לא נורמלי. חסרה לו רגל אחת. קל וחומר מי שיש לו רק רגש ואין לו שכל, הוא לא נורמלי. שניהם צולעים. צריך גם שכל, גם רגל. אבל השכל קודם לרגש. באורות הקודש כרך א' בסוף הוא מסביר כך את החזון שהירח התקנה בשמש. שני מלאכים בכתר אחד. לא. הרגש, השמש הוא מעל הרגש. השכל הוא מעל הרגש. הרגש צריך לקבל את אורו מהשכל. האדם הראשון, החטא שלו היה אכילת עץ דעת טוב ורע. כלומר, מסביר הרמב״ם בהתחלת מורה נבוכים, בספר נפש החיים, שער א', פרק ו' הגאה, חטא אדם הראשון, כלומר, שהוא מחליט לבד מה טוב ומה רע. לא על פי תורה. זה החטא של אדם הראשון, הוא נמשך אחר הרגש. טוב למאכל, יפה, וכולו מרגש. וזה החטא הראשון של כל אדם. רוב המין האנושי פועלים על פי הרגש, ולא על פי השכל. אבל הרגש הוא עלול לטעות. הרגש לא יכול לברר את עצמו. אי אפשר לברר על ידי רגש רגש. שכל אפשר לברר על ידי שכל. השכל חוזר על עצמו בבדיקה עצמית. השכל יש לו מהלך קריטי, ביקורתי, קריטיקה. יש לו מהלך רפלקסיבי, חוזר על עצמו, בודק את עצמו. הוא גם יכול לטעות, אבל יש לו שיטה איך לבדוק את עצמו. גם הסנהדרין יכול לטעות. זה נדיר, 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 אבל זה יכול להיות. בזה יש פער היעלם של ציבור. אם כן, צריך שכל וצריך רגש. אבל קודם שכל, אחר כך רגש.
בודקים את הרגש לאור השכל, ולא השכל לאור הרגש. אמנם רב יהודה הלוי בספר הכוזרי מוגדר על ידי הרב קוק באגרות כגדול מגדולי חכמי הרגש. כן, אבל זה רגש אלוקי. זה רגש שבא אחרי הרבה חוכמה, הרבה שכל. חכמי הרגש. הוא יודע למצוא את החוכמה שיש בתוך הרגש. האיש, השכל גובר על הרגש. האישה, הרגש גובר על השכל. כי האיש הוא כללי, והאישה היא בית. זה לא אומר שלאיש יש יותר שכל מלאישה. יכול להיות איש שיש לו שכל 10, רגש 9. ולשתו יש שכל 100, ורגש 110. זה לא שלאיש יש יותר שכל מהאישה, אלא לאיש יש יותר, השכל שלו יותר מהרגש שלו. לאישה, הרגש שלה יותר מהשכל שלה. אז מה הכי טוב? מה הכי טוב? להתחתן. הקדוש ברוך הוא שלח שלושה פרנסים, משה, אהרון ומרים. משה רבינו מלמד את הגברים, מרים את הנשים. הוא מלמד בשכל, היא מלמדת ברגש. ותצאנה כל הנשים בתופים ובמחולות. רגש קודש. אבל מסביר הרב ז"ל, ואין היה שבת, סוף כרך א', שהרגש של מרים היה טובל בשכל של משה רבינו. היא מרים אחותו. זה המובן שבר מרים טובל בים, בים החוכמה. הרגש יכול לטעות. יש בספר מוסר אביך תשובה טבעית בפרק א', טבעית במובן של רגשית. האם היום עם כל הבלבולים עדיין הרגש אצל אנשים יותר מאשר אצל הגברים? בוודאי. אלא מה שצריך לדעת, שמה שאנחנו אומרים פה, זה סטטיסטי. כל הדברים האנושיים הם סטטיסטיים. זה לא מתמטיקה. יכול להיות איש שהוא יותר שכל, שהוא רגשי, ואישה שהיא שכלית. אבל על פי רוב, זה כך. גם אחרי כל הבלבולים. הניסיונות למחוק אצל אנשים את הרגש ולהעצים את השכל כדי שתהיינה דומות לגברים. כאילו בזה יקבלו מעלה. הוא נכשל. כפי שכתבו הפסיכולוגיות הגדולות. כגון הצרפתית, צרפתיה, מרי פרנס, אירי גויין. נחזור לענייננו, כי זה לא הנושא שלנו, איש, אישה, זה היה אגב. מוסר כליות, מה שנקרא, ייסורי מצפון. אבל ייסורי מצפון עלולים להיות מוטעים. אדם עושה דבר רע, אין לו ייסורי מצפון. הוא עושה דבר טוב, יש לו ייסורי מצפון.
צריך לבדוק כל דבר בשכל. אפילו בחירת בן זוג, בן זוג, אהבה. צריך להיות רגש אחרי השכל. פעם סיפרתי, צריך לבדוק, הרב גרינוולד שאל את רבן הרב ציודה, איך בוחרים בן זוג? הוא אמר, שכל. הוא שאל רגש, אמר רגש יש גם לבהמות. אכן, ליונקים עליונים יש הרבה רגש. אבל צלם אלוקים שבאדם זה השכל. לבעלי חיים אין. יש פירור אפסי. מורה דבוכים פרק א', חלק א', פרק א', צלם אלוקים גר בשכל. וגם בסוף מורה נבוכים. איפה היינו? אם כן, הספר הזה, מידות ראייה, זה לימוד מידות על ידי השכל. הוא לא היחיד. גם הרמב״ם בהלכות דעות. למה הלכות דעות? למה לא הלכות מידות? אלא האדם ידע, ידע, יתעמק, יתעמק, יבין, עד שזה יהפך למידה. ספר מסילת ישרים. דרך השכל. יתבונן, יסתכל, יבין, ידע, יחקור. גם הרב קוק, בהקדמת עניה. עניה, עני יעקב, זה חלקים גדולים, זה מוסר. הוא אומר, אפשר ללמוד בהתרגשות. אבל זה לא העיקר. העיקר זה בשכל. אפשר לצרף התרגשות. ודאי שצר רגש, הוא גם אומר פה, זיכוך המידות בדרך הדת הוא קודם לזיכוכן בדרך הרגש, הוא לא מבטל את דרך הרגש, צריך רגש, אבל קודם שכל. למה צר רגש? כי הרגש קרוב לחיים. מה שאני מבין, לא בהחלט אני עושה, מה שאני מרגיש, אני רוצה, אני עושה. המילה רגש היא מילה מודרנית. המובן למה רק שוגויים וכולו, בית אלוקים נלך ברגש, זה מובן אחר. של רק שוגויים, מתעספוגויים וכולו. בית אלוקים נלך ברגש, בחברה עבודת קודש. אלא יש המילה רצון. נכון, הרצון פועל על הרגש. מה שאני רוצה, אני מרגיש. הרגש קובע, ואכן צריך שירד מן השכל אל הרגש. חמסל אומר, השכל מתרגם את האמת, הרגש מתרגם את השכל לחיים. רבי ישראל סלנטר, הוא טען בספריו, מספרי תלמידיו, רבי ישראל בלזר, שצריך תיקון מידות דרך הרגש. הוא אומר, היצר הרע הוא רגש, לכן צריך ללחם נגדו על ידי הרגש. סיפרנו. היה בישיבה של רבי ישראל סלנטר, בית מוסר, אולם גדול ללמוד מוסר. לא בישיבה, ישיבה, כלומר, זה שכל, שם רגש. התלמידים חומקים ועל התא מתיישבים, יושבים בדממה. זה כבר התיקון מידות. ואז רואים בעל התא את הצללית של המטיף. ראש ישיבה, משגיח גודל, משגיח קוטן, מנהל רוחני, מטיף.
עמדתי, עומד בדממה. פתאום הוא צועק, שובו אליי ואשוב עליכם. וכולם צועקים, שובו אליי ואשוב עליכם, עד שנרחב גרונם. סטופ. נחי. אור, זרוע לצדיק, יש לשמחה. צועקים, נחי. אחרי שעה. אדם כבר לא מעניין אותו, שום דבר בחיים. לא כסף, לא זהב, לא ענאות, רק לעבוד את השם. אלא, אחרי זמן קט, זה נחלש. הרגע שיש לו חיים עדף, קסרים. אין בעיה. עוד פעם. עוד פעם לבית המוסר. כדי לישראל אמרו, זה הגזמה. אמרו תמיד הרב ישראל סלנטר. לשיטתכם שזה הגזמה. אבל בלי הגזמה. אתם לומדים מוסר? לא. אז מה אתם רוצים איתם? אומר הרב קוק, הרב ישראל סלנטר, במאמר הראייה, שהרבה פעמים זרם חדש, חשוב, קודם הוא מופיע בעוצמה מופרזת, ואחר כך תופס מקומו נכון. הציב את רב ישראל סלנטר, שיהיה משגר בישיבת וולוז'ין, הנציב לא רצה. חריף מדי. יום אחד, הייתי צריך לדבר עם אדמור. באתי לאדמור, כמובן לא ביחור, והוא היה נותן שיעור גמרא. בהתלהבות קודש עצומה. הוא אומר, רש"י אומר, רש"י זוקת. איי, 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 רש"י אומר. דר היילינגר רש"י, רש"י הקדוש, רש"י, רש"י. עושים תשובה. אחר כך הוא קורא שורה ברש"י. איי, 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 רש"י. אבל הבעיה שהיא ככה. קשה מאוד ללמוד. זה מרגש, נכון. מאוד מאוד. אם כן, מה כתוב פה? זיכוך המידות. צריך לזכך את המידות. המידות הן מוכפלות. הן מעורבבות. הן מעורבבות טוב ורע. כל מידה טובה יכול להיות מרכיב רע. ספר מסדת ישרים. לפשפש למשמש. טוב, זה הפסקה הבאה. וכל מידה רעה יכול להיות איזה מרכיב טוב. גאווה. גאווה לאומית. ביקורתיות. ביקורתיות מדעית. צריך לזכך את המידות. בדרך הדעת. זה מידה טובה, זה מידה לא טובה. זה מרכיב טוב, זה מרכיב לא טוב. הוא קודם לזיכוחם בדרך הרגש. רגש ישר, רגש טוב. הוא מרגיש. זה טוב, זה רע. כי אם לא ידע מה טוב ומה רע, איך ירגיש? כי הרגש מכוון על ידי השכל. איך הוא יכול להיות בטוח שהרגש שלו נכון? אם לא ידע מה טוב ומה רע, איך ירגיש לקנות את הטוב? בטבע של קניין ולהרחיק את הרע, שבנטייה הטבעית אחר הרגל. מידות טובות זה טבע. זה לא רק מעשים. על ידי מעשים מגיעים לקבוע טבע. אבל המידות זה טבע. איזו גיבור הכובש את יצרו. הוא כעסן והוא לא כועס. זה גיבור. אבל מידה טובה הוא לא כעסן. אין מסילת ישרים י' א', מדרגות במידת הכעס. צריך לקבוע טבע טוב, לקנות את הטוב, לא רק במעשים או בהתנהגות, שגם זה דבר גדול, אבל זה לא המבוקש של ספרי המוסר, אלא להטביע את זה בטבע, בטבע של קניין, ולהרחיק את הרע שבנתיבה הטבעית אחר הרגל. יש גם טוב טבעי באדם שצריך להציב,
יש רע טבעי באדם. יש יצר טוב, יש יצר רע. כמובן, זה לא סימטרי. היצר טוב הוא מהותי, הוא בנשמה, אשר ברא אלוהים את האדם ישר, והרע נדבק בגלל ההרגל קובע טבע לא טוב. אדם מתרגל לעשן, מעשן, מעשן, מעשן אחר. הוא מרגיש נעים לעשן, יש לו נטייה טבעית, רע, רע, כי הוא התרגל. הסכנה הנוראה של הרגל, עשה אדם עבירה, ושנה הבאה נשאת לו כהתר. הוא כבר לא מרגיש. עכשיו, אם אני הולך אחר רגש, אבל יש רגש טוב, יש רגש רע. הרגש אומר לי ככה, איזה חלק של הרגש אמר? מי תפס את המיקרופון? צריך לברר ברגש. אבל הרגש, זה רגש, זה רגש. ודאי. צריך לסנן, לזכך את הרגשות. שדבר טוב, אני מתרגש. מתלהב, דבר רע, אני נגעל, אני נסלעד. אבל האדם אחד הוא. היצר הרע מדבר בלשון שיצר טוב, ומייצר טוב, רגש טוב, רגש רע. הרגש, אמרנו, אין לו יכולת ביקורתית, עצמית, כמו שיש לשכל. לכן קודם צריך לברר דרך השכל. כל הספר הזה בירור דרך השכל. ואיפה הבירור של הרב קוק דרך הרגש? זה לא בספר הזה. מי שראה את הרב קוק, יתברר לו דרך הרגש. אבל אנחנו לא יכולים לראות את הרב קוק. אפשר לקרוא סיפורים על הרב קוק, או על הרב ציודה, אותו דבר. שלום לכם, ברוכים הבאים, ברוכים הלומדים בישיבתנו הקדושה. שלום.